שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת תרומה. למעשה אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של 4.5 פרשיות לבניית המשכן. בפרשה שלנו מסופר על התרומה לארון, לשולחן, למנורה, למשכן, לפרוכת, מזבח הנחושת, חצר המשכן וכו'. משה רבנו נותן בעצם מין תפריט מה אפשר לתרום בשביל המשכן. ואז הוא מתחיל בפסוק: זהב וכסף, נחושת, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש, שזה פשתן, ועזים, צמר, אורות אלים מאודמים, אורות נחשים ועצי שיטים, שמן למאור, בסמים לשמן למשחה ולקטור את הסמים, ובסוף הרשימה אבני שוהם ואבני מילואים. חשבנו בהתחלה שזה הולך מהיקר אל הזול, זהב, כסף, נחושת וכן הלאה. אבל פתאום אנחנו מוצאים בסוף הרשימה את היהלומים, אבני שוהם ואבני מילואים. הייתי חושב שזה צריך להיות בראש הרשימה. אם כן, למה הפסוק שם אותם בסוף הרשימה? אומרים חז"ל, מי תרם את האבני שוהם ואבני מילואים? הנשיאים. מה קרה? הנשיאים אמרו, ניתן לבני ישראל לתרום למשכן, ומה שהם יחסירו אנחנו נשלים. לכאורה הצעה יפה, זאת אומרת, אם בני ישראל ייתנו רק 50% ממה שצריכים למשכן, אנחנו הנשיאים נשלים עוד 50%. כשראו שההתנדבות הייתה עצומה ומהירה, תוך כמה ימים כבר אמרו, זהו, לא צריכים יותר, מצאו את עצמם הנשיאים, בעצם מה יש לנו לתרום? יש יותר מדי. אז הם החליטו שכל אחד יביא אבן יקרה בצבע הדגל שלו, של השבט החושן. אבני שוהם ואבני מילואים. אומר הקדוש ברוך הוא, הנשיאים האלו, אולי הייתה להם כוונה טובה, אבל קצת גאווה היה פה. מה שהם לא יביאו, אנחנו נשלים. גאווה ומשכן זה תרתי דסתרי. אין גאווה במשכן. אפילו ריח של גאווה לא יהיה במשכן. אומר הקדוש ברוך הוא, האבני שוהם ואבני מילואים יהיו בסוף הרשימה. מבחינתי השמן והעצים של אותו פשוט העם שהביא, יותר חשוב ויותר טוב מאותם יהלומים שהביאו הנשיאים. למה? כי עניין של גאווה אין במשכן. בהמשך אנחנו רואים שהקרובים, עשו אותם מזהב טהור, הם היו על ארון הקודש בקודש הקודשים. אומרים חז"ל, הקרובים פני תינוק ותינוקת היו בקרובים. וחז"ל נותנים סימן, כשהם פנו איש אל אחיו, זאת אומרת שהמצב של בני ישראל הוא טוב מאוד עם הקדוש ברוך הוא. וכשהם חלילה יפנו עורף אחד לשני, זאת אומרת שהמצב של בני ישראל עם הקדוש ברוך הוא לא כל כך טוב. הקרובים האלה היה להם עוד דבר מעניין. לפעמים בהיסטוריה היו פעמים כשבזזו את כלי המשכן, כשנכנסו למשל היוונים, והיו צריכים לחנוך את המשכן חזרה, ולא היה כל כך כסף וזהב לעם ישראל. אז הם עשו את הכלים מחומרים אחרים. המנורה יכלה להיות אפילו מעץ. אם אין כסף, אין כסף. אפשר להתפשר עד שיהיה ויתרמו. הקרובים חייבים להיות אך ורק מזהב. שום חומר אחר. בניגוד לכל כלי המשכן. למה הקרובים הם חייבים להיות מזהב? ולמה פני תינוק ותינוקת? אומרים חז"ל שהקרובים מסמלים בעצם את החינוך בעם ישראל. תינוק ותינוקת אתה חייב להשקיע בהם חינוך מצוין. אי אפשר להתפשר עליו. לכן הקרובים היו חייבים להיות אך ורק מזהב. שום דבר אחר לא. לתת לך למשל דוגמה. משפחה שאין לה כל כך הרבה כסף, והיא רוצה כל פעם לשדרג משהו. לקנות ספה חדשה או מכונית חדשה. רגע, תבדוק בה החינוך. האם הילדים מקבלים חינוך מצוין? אם כן, אתה יכול להמשיך הלאה. האם זה בא על חשבון החינוך? בשום פנים ואופן. זה הרעיון. חינוך חייב להיות מינקות. הילדים מחכים את ההורים, הם רואים אותם, אנחנו דוגמה בשבילם. לכן אין פשרות בעניין של חינוך. מספרים שהיה יהודי פשוט שעבד במפעל, עבד מאוד קשה. הגיע כל ערב אחרי צהריים, לקראת ערב הביתה, עייף, רעב כמובן, בא, אוכל משהו, מדבר עם האישה, מדבר עם הילדים, מאוד עייף, המיטה קורצת לו. שעה 8 בערב,
אומר, אני חייב ללכת לשיעור גמרא, יש לי דף יומי. היה מגיע לדף יומי. נו, 5 דקות, ומה לעשות, העייפות עושה את שלה, והוא נרדם בשיעור. כך, עד סוף השיעור, פתאום מתעורר, קדיש על ישראל, וחוזר הביתה. זה חזר על עצמו יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. המגיד שיעור אמר לו, תשמע יהודי יקר, אני את אותו שיעור מעביר בבוקר. ב5 בבוקר אני מעביר. כשאתה בא מהעבודה, תאכל, תלך לנוח, תישן, תקום מוקדם, ותהיה ערני לשיעור. אומר לו אותו יהודי, לא, זה לא יעבוד. אומר לו, למה? אני אסביר לך. כשאני בא כל כך עייף מהעבודה, והילדים רואים שאבא עייף, אבל הם גם רואים שאבא הולך לשיעור גמרא. כשאני יוצא לשיעור, אני שומע את הבן הקטן שלי שר, אבא הולך לשיעור תורה. כל ערב אבא הולך לשיעור תורה. זה נחרט בזיכרונו. זה מה שהוא יזכור. אבא עייף, ובכל זאת הולך לשיעור תורה. אם אני אלך בבוקר, הוא לא יראה את זה, אולי הוא ישמע, אבל זה שונה לגמרי. הוא רק ישמע שהלכתי לשיעור תורה, זה לא אותו דבר. אני רוצה שהוא יזכור שזה חשוב. אבא עייף, אבל הוא הולך לשיעור תורה. זה מה שאני רוצה שיזכור. זה עניין של חינוך. אנחנו ההורים מודל לחיקוי אצל הילדים. ברגע שנחרות את זה בזיכרונם, הם יפנימו והם יחקו אותנו. שבת שלום ומבורך.